ממנת באוויר, תוכנית ליגה ברשת. איתכם גלית אבשלום, כל יום שני בשעה 9 בבוקר ברדיו החיים הטובים. בוקר טוב, כאן גלית אבשלום, היום איתי באולפן עידית. בוקר טוב. דוקטור עידית לוין סגילאי. ומעבר לזה שאנחנו נהנים מהשידור, אז אנחנו גם נראיין פה היום שחקניות ממנת, נשמע קצת סיפורים אישיים. ולפני הכל, קצת על ממנת. התוכנית משודרת בחסות מרכז הפועל. ליגת ממנת היא ליגת אימהות בכדורשת. זו ליגת הנשים הגדולה בישראל. היא מונה אלפי נשים בכל רחבי הארץ. הליגה היא יוזמה מקורית שמאמינה שכל אימא יכולה, מקורית ישראלית. הליגה חרתה על נס דגלה את בריאות האישה ובריאות משפחתה, את נושא מנהיגות הנשים, והכל תוך שמירה על ערכי ספורט מכובדים ועיקרון של דוגמה אישית לילדים. בליגת ממנת אנחנו משחקות את משחק הכדורשת במסגרת קבוצות בהתאם לבתי הספר והגנים של ילדינו. הקבוצות מתאמנות ומתחרות זו בזו במסגרת הליגה. ולפני הכל, ככה, אתמול הייתה לנו ישיבת הנהלת ממנת עד שעה די מאוחרת בלילה. ומה שהזכיר לי היום באמת להגיד תודה לנשים נפלאות, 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 שעושות שנים עבודה קשה מאוד, וזה את ניהול הליגה הארצית. וחשוב לי להגיד פה באמת תודה לאופרה, שיסדה את המוסד המטורף הזה, למיטל, לחגית, ליעל, למירית, לעידית, לסמדר, על העבודה שאתן עושות ביום-יום. ואני נחשפתי באמת בשנתיים האחרונות לכל התהליך הזה, וזה לא פשוט. ובאמת רואים את התוצאות של העבודה שלכן בכל הליגות בארץ. אז שוב תודה לחברות הנהלת ממנת. ועידית, את מי אנחנו הולכים לשמוע היום? בוקר טוב. הבוקר אנחנו נעשה תוכנית מזווית קצת אחרת, מזווית של השחקניות שלנו. איך הן מרגישות, איזה שינוי ממנת גרם להם לכל אחת באופן שונה בחיים שלה. איך הן משתלבות בליגה, חלקן ברמה המקצועית, חלקן בהשערה של קורסים אישיים. ויהיה מעניין, יהיה מעניין ויהיה כיף. אז הראשונה שאנחנו נראיין, תציגי אותה. קדימה. חגית. חגית יפה. היא שחקנית בליגת ממנת תל אביב. ואנחנו נספר עליה קצת. היא שחקנית ברמת אביב ג' שתיים. שתיים, כמובן. ושחקנית מצוינת. ואנחנו מכירים אותה במגרש. היא גם לומדת להיות היום מאמנת, בעצם במסגרת קורס של אקדמיית ממנת, באוניברסיטת צעים. והיא גם שופטת. אבל יותר מהכל, אם אני יכולה להגיד משהו על חגית מההיכרות שלי איתה, זה בעצם הקסם של ממנת, שאת פוגשת נשים שבסיטואציות אחרות לא הייתי פוגשת אותן. ואושר גדול להכיר את חגית. אני חושבת שהיא על הקו איתנו, חגית? אז אני רק אומר, אסיים ואומר, שיש לה נתינה בלתי נגמרת לאישה. בחורה המדהימה הזאת, וכל מה שצריך, וכל עזרה, וכל פעילות קהילתית שחגיתי הראשונה שמתייצבת, ושפו מאוד גדול. בוקר טוב, חגית. בוקר טוב. עשינו לך קדימון קטן. מה? עשינו לך קדימון קטן. אז לא שמעתי את כולו, אבל אני צריך לסמוך עליכם כהרגלי. ברור. אז תספרי על עצמך, תציגי את עצמך. אז חגית, אני בת 36, שחקת כמעט שנתיים במאמנת. הגעתי במקרה לחלוטין, ומאז לא עוזבת. נתפסתי מאוד חזק. ברשת. ברשת, לגמרי. וגם הרבה מעבר לרשת. קשרנו אותך מכל הכיוונים, כדי שלא תחשבי אחרת גם. אוקיי, אז כן, אז נקשרתי חזק מאוד מהמשחק, מהבנות. נקשרתי לבנות שמקושרות בכל החלקים הגבוהים של ממנת, וזה הכניס אותי באמת לעוד חלקים. של שיפוט, של אימון, של צילום, באמת להיות מעורבת בהרבה מאוד דברים מעבר למשחק עצמו שהוא מענה באופן מיוחד. לכל בעיה שיש לנו חגית, את המצילה המיידית.
ספרי קצת על המקצוע שלך. ומה את עושה? אני פוטותרפיסטית במקצועי, נפקת בפוטותרפיה. זה עבודה טיפולית עם צילום. ופחות החלק של הצילום אני מצליחה להביא גם לתוך המגרש, לתוך הדבר הקסום הזה של מאמנט. ובאמת אם אפשר, שמעתי את ההתחלה ואמרתם שגלית את אמרת על כל הבנות שככה מתגייסות לעזרה, זה באמת אי אפשר לסרב. שזה אחד הדברים העיקריים שלמדתי, שאי אפשר לסרב כשמבקשים ממני. חגית זה נרשם. נראה לי שזה הוכח לא פעם. הרבה פעמים, באמת אני מוכרחה להגיד, ואני גם ברמה הארצית וגם בתל אביב, באמת בכל פעם שפנינו אלייך זה תמיד היה עם חיוך ובאהבה, ואפילו נסעת איתי לקריית שמונה לשפוט משחק באמצע הלילה. יש את האקדמיה מיכל עמיתי שכבר ראיינתם, חברה מאוד קרובה, ובאמת אני לא מעיזה לסרב לה. חגית, אני רוצה שתספרי קצת על הנקודות ההשקה הנוספות שלך למאמנט מבחינה מקצועית, בהכשרות, בתוספת, בנדבך החשוב שזה הוסיף לחיים שלך כרגע. אז באמת מאמנט התחיל ככה מיום בשבוע, באימון, לבוא ולפגוש בנות ולשחק משחק קבוצתי. מיום בשבוע זה הפך לפעמיים בשבוע כי יש גם משחק, ואז... לאט לאט נפתחו בפניי עוד אפשרויות, ושעה שעברה עשיתי קורס שיפוץ דרך האקדמיה של מאמנט, ונחשפתי שם גם לאנשים, אבל גם באמת הבנה יותר גדולה של המשחק ואפשרות לשפוט בתוך הליגה. חגית, אני עוצרת אותך רגע, אני רוצה את החוויה הכי חזקה שיש לך מהקורס שופטים של האקדמיה של מאמנט, זה באמת, אנחנו חוזרות ואומרות את זה כאן פעם אחר פעם, שיש שם קסם בקורסים של האקדמיה, את יכולה לתת חוויה אחת הכי חזקה שיש לך שתמחיש את זה? אני לא יודעת אם זה אחת, אני חושבת שזה החוויה של לעשות קורס עם אנשים שבאמת מחוברים למשחק הזה, ולהצליח לשמור על איזשהו קשר מאוד מאוד אינטימי, ואולי זה גם החוויה של הקורס. יש משהו מאוד מאוד אינטימי, מאוד אישי, מאוד קשוב, מצד אחד מאוד מאוד מקצועי, אבל גם מאוד מאוד קשוב לצרכים של השחקניות, של השטח, ועם דאגה מאוד מאוד גדולה של אחרי. זאת אומרת, אף אחד, כל מי שרוצה לשפוט, שופט, ההכשרה היא מאוד מקצועית, כך שיש שופטים מאוד מאוד מקצועיים, והרבה מהשופטים שעשו איתי את הקורס שופטים כיום. אני חושבת שזה אחד הדברים, השילוב של אינטימיות ומקצועיות מאוד מאוד חזקים. ובאיזה קורסים את עוד? ועכשיו אני עושה קורס אימון דרך שילוב של מאמנט וקמפוסים, ראיינתם את זיו לפני כמה תוכניות. אני בסיאו של הקורס, ושוב, ביוזמה של גלית ועידית, ושתיכן. זרקנו אותך למים. זרקנו אותי למים, מים סוערים, מאתגרים, אבל מאוד נעימים, והיום אני גם מאמן את הקבוצה של הנערות בתל אביב. זהו, וזה הלב, תספרי לנו. זה חלק מהלב, אני חושבת שזה באמת, כל החלקים האלה מאוד משלימים, וזה... לגמרי. זה יוצר לב אחד מאוד מאוד גדול, אינטנסיבי ופועם. אני יכולה להעיד מנקודת מבט אישית. אני מכירה את אחת הבנות שמתאמנת אצלך, והיא חוזרת מוקסמת בכל אימון, מחכה כבר לאימון הבא. ובאמת כל הכבוד, כל הכבוד על הדרך. אנחנו רק צריכות לספר שיש קבוצת נערות, ילדות נערות שמתאמנות בכדורשת, באימוני מאמנת, זה מקראות נערות מאמנת. וחגית מאמנת אותן. לגמרי, וזה גם חלק מתפיסת החזון הכוללת של מאמנט, שבעצם אנחנו כאן דואגים לבריאות האישה ולבריאות משפחתה, וחלק מזה בעצם זה קבוצת מאמנט לנערות ולילדות, שיש מצב שלולא זה, הן לא היו עושות פעילות גופנית. קבוצתית, עם כדור, יש לזה באמת אלמנטים וערכים. בהחלט יש שם בנות שמעולם לא נגעו בכדור, שלא שיחקו מעולם, שאפילו עם איזשהו תסכול שכל הבנות
בכיתה אחת הולכת לחוק כזה ואחר, והם הגיעו לקבוצה, והם נשארות והם מתמידות, ואני בטח שמחה שאני יכולה להעביר את החיידה כזה גם לדור צעיר יותר. אז זה באמת כיף גדול. אנחנו רואים לפי הקצב איך באמת הקבוצה גודלת, ואני חושבת שיש משהו אחר כשאת שחקנית בליגה, ואת באמת מיישמת את זה בפועל יום-יום בחיים שלך, ואז מלמדת את זה, את הנערות. כי הן באמת חוות את זה דרכך, דרך החוויה שלך, וההרגשה היא אחרת. הייתי באימון שלך, ובאמת ההרגשה היא אחרת. זאת אומרת, הילדות מגיעות למפגש שבו את לא רק מלמדת אותם, אלא גם מיישמת את זה בתוך החיים שלך. לגמרי, זה בדיוק עובר כקסם חוט השני, וזה בעצם הדוגמה האישית שאנחנו כל כך הרבה מדברים עליה בליגה. לראות, לדעת, לחוות ולהעביר את זה הלאה. האמהות של רוב הילדות הן באמת שחקניות במאמנת, חייבים להגיד. אבל לא כולן. לא כולן, זהו, בדיוק. ואני חושבת שזה גם חלק מהקסם, שמצליחים, מי שחווה את זה בתוך הבית ומכירה את הדבר הזה, ואת ההתלהבות ואת האהבה למשחק מתוך הבית, זה הרבה יותר קל לנו להבין ולקבל. וכשמגיעות נערות, כי הן שומעות על המשחק הזה מחברות שלהן, אני חושבת שפה באמת הקסם הוא הרבה הרבה יותר גדול. ושאפשר באמת להעביר את זה, ובשבילי להיות המגרש וגם להעביר את האהבה הגדולה הזו לבנות אחרות, זה זכות, זכות מאוד מאוד גדולה. חגית, גם אני יודעת שגם ברמה האישית המקצועית שלך את פוגשת את מאמנת מזווית קצת אחרת. את רוצה לספר לנו על הפעילות שלך במסגרת הצילום? לא במסגרת הטיפולית של הצילום, אבל בהחלט במסגרת של הצילום, כל אירוע שאפשר להגיע עם המצלמה, אם זה אירועי איסוף קיץ, אירועים שהיו בזמן המלחמה בדרום בקיץ האחרון, אפילו אירועים שמחים שאנחנו עושים בעיקר בליגה של תל אביב. אנחנו מתועדות היטב בזכות חגית. מתועדות היטב. מלמעלה באלכסון? מלמעלה באלכסון. אין אפשרות אחרת. אבל זה באמת גם חלק מהתעוד של החוויה הזו. לפחות בתל אביב, הליגה היא יחסית צעירה. אמנם היא צומחת בצורה מטורפת, אבל היא ליגה צעירה. ואפשרות להיות שותפה בחלק הזה של התיעוד. לתעד את כל הדבר הזה, את כל מה שצומח ואת כל הפעילויות הענפות. ובאמת, אם אפשר, אז אני שם עם המצלמה ובשמחה. ואנחנו מודות לך על זה. מה המסר שיש לך להגיד לנשים אחרות שעוד לא חוו את החוויה ואולי שומעות את התוכנית הזו עכשיו? תצטרפו. נקודה. אין דרך אחרת. אין אפשרות אחרת, פשוט תצטרפו, תחזיקו את הכדור, ואני לגמרי מכורה. כולנו. חגית, אנחנו ניתן לך להציג את השיר שבחר. שכל כך מאפיין אותך. אז זה באמת שיר שככה, במקרה, אחרי אחד האימונים הטובים שהיו לי שנה שעברה, נסעתי בכביש והוא התנגן. ואני חושבת שהוא באמת היום הכי מזוהה איתי ועם מאמנת, Girl on Fire. לגמרי, פייר. אז אני מקווה שהאש הזאת תדבק בעוד נשים. מאמנת. בהצלחה לנו. תודה, ותודה רבה על הכל. ובאמת, את עושה עבודה מדהימה וכיף גדול שאת איתנו בליגה ו... אנחנו לא מבטרות לך, אז אנחנו מחדשות לך פרויקטים חדשים עכשיו. לא דואגת. לא דואגת. להתראות ודאי. ביי. ביי, תגיד. She's just a girl and she's on fire. Hotter than a fantasy. Lonely like a highway. She's living in a world and it's on fire. Filled with catastrophe, but she knows she can fly away. Oh, she got both feet on the ground and she's burning it down. Oh, she
חגית, הדלקת לנו פה את כל האולפן עם השיר המדהים הזה. ואנחנו מעלים על הקו את ענת קליין. ענת? בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. מה שלומך? בוקר אור. השיר הזה עוד מעדד לי ככה באוזניים. האמת שהוא גם מתאים לך השיר הזה. בדיוק. השיר הזה גם מתאים לי. המעבר, כן. המעבר בדיוק הגיע. תספרי לנו על עצמך, תציגי את עצמך. שמי ענת קליין, בת 42, מבבלי. אני נשואה, פלוס שני ילדים מקסימים, שני בנים. מהממים? מהממים? כן, מהיכרות אישית, ידי. צרפתי למאמנט לפני כ3 שנים, ומאז החיים שלי התהפכו. אם עד אז ישבתי באור הפלורסנט בבנק הפועלים שבו אני עובדת, עכשיו הפלורסנט קיבל משמעות אחרת. הרקע שלי הוא מתחום הספורט. אני בעברי שיחקתי כדורסל, ואחרי כ10 שנים של משחק נפצעתי, ומאז לצערי הכדור הוא רק משהו שאני אחזתי ביד או שיחקתי עם הילדים, ולא תיארתי לעצמי שאני אחזור. עד שפגשתי באישה מקסימה, שבמקרה יושבת שם באולפן, החליטה שהיא פותחת ליגת מאמנט, כדורשת. הביג מאמה של תל אביב. מה? המאמה, הביג מאמה, הביג מאמה. גייסנו אותך בכוח. כן, גייסתם אותי. רק תבואי, תראי, כזה. והחיידק, אותו חיידק שחגית דיברה עליו קודם, דבק. ואני שמחה שזה קרה. גם אנחנו. זה משהו שהוא באמת מדהים. מבחינתי גם לחזור לאחוז בכדור, לספורט תחרותי, עשה המון, עשה המון. יוצאת מהבית לפחות פעמיים בשבוע, כי כולם אומרים, זה רק פעמיים בשבוע, בערב, אבל זה הרבה יותר מזה. זה הרבה יותר מזה, ונתינה מטורפת, משחק כיפי, בנות מקסימות. חווית גם באמת שלל תפקידים, מה שנקרא, גם קפטנית, שחקנית, קפטנית. רכזת קפטניות. רכזת קפטניות. והאמת שאת גם למדת בעצם אימון במסגרת מאמנית. אז, ואני אביא אותך ככה לתפקיד החדש שלך בתוך הליגה. את יודעת מה, תציגי אותו בעצמך. תציגי בעצם את הנווה תרצה ואת מה שאת עושה בו עכשיו. כן, לפני כ2 החלטתי בא לי לפתוח את האופקים למקומות נוספים, והחלטתי לצאת לקורס מאמנים. זוריה אחרת, זוריה של שהיא מעבר, ונכונות באמת גם להעביר את הידע הזה הלאה. וכרגע אני מעורבת בפרויקט מדהים שהתחיל לפני כ5 בכלא אנשים נווה תרצה. למעשה הוא התחיל לפני כ2 בערך. לפני שנה, זהו, זה התחיל מרעיון שהתחיל להתגלגל. זה התחיל מאיזה הסוכרזית, או הסוכר החום שמוסיפים לקפה בבוקר יום שישי, בקפה השכונתי. זה בדיוק המקום להגיד תודה רבה לאיריס מזל, על הרעיון המקסים שנתנה לנו. בעצם אנחנו עומדים בסלוגן של כל אימא יכולה וכל אימא באשר היא, וגם בנווה תרצה יש אימהות, וככה אני רוצה לומר ברשותך מספר מילים על הפרויקט. אז הרעיון באמת של הפרויקט שאותו מנהלת סמדר פרידמן, חברת ההנהלה, הנהלת מאמנט, זה בעצם הבסיס שלו היה זה שעוד מעט הילדים יגיעו לבית הכלא וישחקו עם האימהות, ויהיו עם האימהות, ובאמת ליצור איזה שיח נקי, טהור, בין אמהות לבין ילדים, ובית הכלא זה לא דבר פשוט, ומגרש הכדורשת הוא אכן מקום נפלא לייצר את השיח הטהור הזה, ומפה בעצם נוצר הרעיון של הפרויקט המרגש הזה של נווה תרצה, שהוא קרם אור וגידים לפני 5, כמו שאמרת, אבל באמת היסודות שלו נבנו לפני שנה. לפני שנה.
סליחה, תמשיכי. כן, זה פרויקט מדהים. אני באמת אחרי חולה עכשיו, אחרי חודשיים, שאני מבקרת, אנחנו מגיעים לכלא מדי יום שלישי, בשעה 2:20 אנחנו כבר מתייצבים בחוץ, עוברים איזשהו הליך כניסה, פשוט נכנסים לתוך המתקן הזה, מרוגשים עם אדרנלין בטירוף, לפגוש נשים, ולהעביר להם, מה שנקרא להעביר את זה הלאה, להעביר את הכדורשת, להעביר את הספורט המדהים הזה, את הנגיעה בכדור, את יצירת הקשר. המשחק הקבוצתי באמת. את המשחק הקבוצתי. במקום שיש גבולות מאוד ברורים, ואנחנו ככה מנסים ליצור איזושהי שעה וחצי שהיא פשוט ניתוק. ניתוק מכולם ומכל המקום הזה שבו הן נמצאות, ו... ושגרת החיים שלהם שהיא לא קלה בכלל. ואני יכולה לומר שאנחנו במשך בשלושה אימונים אפילו לא הייתה לנו עדיין רשת, והחוויה, הריגוש, המילים שנאמרו של הבנות כששמנו את הרשת באימון הרביעי, אני אתאר את זה בצורה הכי חמימה. זה כמו שנכנסים הביתה ושמים, יש פתאום סלון, שטיח חדש בסלון. זה בדיוק, זאת בדיוק הייתה ההרגשה כששמנו את הרשת. פשוט עמדנו, גם אנחנו, המאמנים, עמדנו והסתכלנו יחד עם הנשים, עם הסירות, עמדנו והסתכלנו, וזה פשוט העביר בנו צמרמורת, שיש רשת, עכשיו אפשר לשחק. ובאימון האחרון לפני כשבוע השארנו אותם כמה דקות לבד, כי היינו צריכים לקבל איזשהו תדריך, ויצאנו מהמגרש והן פשוט יצרו קבוצה ושיחקו, שיחקו ביניהן, וזה פשוט מדהים לראות את האינטראקציה, את שיתוף הפעולה, את ההתנהלות, שזה זרם כל כך כל כך יפה, שאנחנו פשוט כשחזרנו אפילו לא הפרענו למהלך המשחק, פשוט עמדנו בצד וצפינו. זה מה שכשאנחנו אומרים באמת, מאמנת הרבה מעבר לרשת, וזה הרבה מעבר לרשת. זה באמת להגיע למקום כזה ולתת לנשים את הכלי שבו אפשר לשחק על המגרש ולהרגיש ילדות חזרה. זה לא, זה באמת חוויה מדהימה. ומניסיון שלי כי הייתי שם וככה ראיתי את כל ההכנות לקראת ובאמת העבודה הקשה שעשינו בשנה האחרונה כדי להתחיל את הפרויקט הזה, לכתוב אותו ולהכין אותו ובפועל לבצע אותו בשטח, כמו שאמרת, בהקמת המתקנים בעצם. וזה מקום להגיד תודה לליגת מאמנת שהקימה את המתקנים בנווה תרצה שהם יהודיים למשחק הכדורשת, כדי באמת לאפשר לשחקניות להתאמן ולילדים שלהם בעתיד לשחק על המגרש הזה. גם, אני חייבת לומר שאני באמת מרגישה גאווה גדולה להיות חלק מהפרויקט הזה. באמת, זה משהו שהוא עצום. הוא לא נתפס. אני בהתחלה חשבתי שאני באיזה סדרה אמריקאית על בתי כלא וכאלה, אבל זה אחר לגמרי, וזה באמת באמת מאוד מרגש. אנחנו צריכים להגיד לך תודה, אנחנו צריכים להגיד לך תודה, כי את באמת עורפת שישבת בבית קפה ואמרת, אני אעשה את זה. כן, לא הבנתי מה אני לוקחת על עצמי. אז במאמנת מגשימים חלומות, את יודעת. לגמרי. ענתי, תספרי לנו באמת את המקום שלך היום כשחקנית, כבר שנה שלישית בליגה, והיום בהסתכלות שלך כמאמנת, על הדברים. מה השלב הבא? השלב הבא, אני מאוד מקווה שרמנט יהפוך לאיזשהו ארגון, ונוכל לעבוד בו, נוכל לעבוד עם הנשים המדהימות שכבר עושות היום,
נוכל לעשות משהו שאנחנו אוהבות. אני חושבת שלפני כמה תוכניות סביבת השיר, זה לדעתי המנון מאמא אני צריך להיות, תעשי מה שאת אוהבת. לגמרי, תעשי מה שאת אוהבת. ואני באמת חושבת שיש כל כך הרבה במאמא נט. כאימא אני יכולה לומר שאני יוצאת מהבית לפחות בשני ערבים, אני אגיד עם שיר חדש בלב, ללא שום איסורי מצפון. אני אימא במלוא מובן המילה, ואני חושבת שהילדים שלי מקבלים גם אימא טובה יותר, שהיא מאושרת, היא עושה את מה שהיא אוהבת. וכיום המאמנת מילה אצלי איזשהו חלל מאוד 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 גדול. אני הכרתי ומכירה עדיין, והכיר בעתיד נשים מדהימות, שכולן פחות או יותר באותו שלב בחיים, ועושות באמת למען עצמן ולמען אחרים, הרצון הזה לתרום מעבר, ולהיפגש ולשחק ותחרויות, זה פשוט באמת מדהים מה שקורה בליגה הזו. ולא פלא שבשנה הראשונה היו 3 קבוצות, מתוכם 2 מבבלי, בשנה השנייה כ10 קבוצות, והשנה אנחנו כבר מעל 20 קבוצות, כן. אני רואה את עצמי תורמת גם בחלק של האימון, עדיין משחקת כל עוד הברכיים מאפשרות לי, עד שיאלץ לתלות הנעליים, אבל גם כשאעשה זאת, אני בטוחה שאני אמשיך. אנחנו לא נותנות לך לתלות אותנו כל כך מהר. יש לנו משחקי גביע, אליפות, יש עוד כמה דברים. נכון, יש עוד כמה מטרות. יש לנו קבוצה שלא מוותרת, את יודעת את זה. ענתי, תודה רבה. תודה רבה על כל הנתינה. תציג את השיר המקסים שבחרת. תודה רבה לכן. השיר, תודה רבה גם אני. מחכה, של למעשה, בגרסה שריטה שרה את השיר הזה, שיר של עידן רייכל. כמו שחיכיתי כבר לשיחת טלפון הזאת, תגיע. אז יאללה, חזרה לאור הזרקורים, ניפגש לרחב באימון. קבלו את זה, כן, קבלו את זה באהבה. שיהיה יום מקסים. תודה רבה, ענת, תודה רבה על הכל. בהצלחה בפרויקט. יש לנו המרואיינת הבאה, תהיה אהבה. ולא יהיה ממה לחשוש, וזה יבוא כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתרחו והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. הידיים הקפוצות יתרחו והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתרחו והלב השומר לא להיפגע.
שהטבע רגיל להיות שלם עם עצמו. אתה תראה, הידיים הקפוצות יתארחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל. אתה תראה, הידיים הקפוצות יתארחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל. להיות שלם עם עצמו. וזה יבוא, אתה הרי יודע, לא הכל יטלטל אותנו, לא הכל יקר, ומה שיפתח לנו מחכה. חזרנו, ממה נת באוויר, ונמצאת איתנו עכשיו על הקו ערבה, ערביב, ערבה. בוקר טוב. בוקר טוב. היה לנו הרבה יותר נחמד ערבה כשהיית פה איתנו, באולפן. כן, כן. אני חולה במקצת, אבל איתכם תמיד, גם כשזה טלפונית. רוצה מרק? ממה נת אלופה בלהכין מרק לאנשים חולים. ערבה, אנחנו מחזירים אותך ככה לשידור, כי באמת בתוכנית האחרונה לא סיימנו חצי מהדברים שרצינו לדבר עליהם. ואנחנו רוצים לדבר איתך קצת על הנושא של באמת של האקדמיה. תציג את עצמך קודם כל, לפני הכל. אוקיי, כמו שאמרתם, שמי ערבה רביב, אימא לשניים, שחקנית כדורשת כבר כמה שנים, את ממנת הכרתי פחות או יותר בשנה האחרונה, בין היתר אני גם שופטת כדורשת כמעט שנתיים, אולי יותר, בגדול משחקת בקבוצה בתל אביב, זה הכל. ומהפן המקצועי? עושה עכשיו גם קורס מאמנים, אם הזכרת את זה, גם קורס מאמנים ושופטת גם בממנה תל אביב. שופטת בחירה, יש לציין. סליחה? שופטת בחירה, יש לציין. שופטת בחירה בממנה תל אביב, נכון. שופטת בשנה שעברה בעמק חפר גם. שופטתי גם בממנה עמק חפר. ואת חלק מהאקדמיה של ממנה גם. חלק מהאקדמיה של ממנה. אנחנו מזכירות לך. בוודאי. בקרוב אנחנו נתחיל באמת לעשות, ככה ללכת ולבדוק שופטים במקומות אחרים. אנחנו ממשווים שופטים חדשים שמסיימים קורס, עושים הרבה דברים שמפתחים את כל הנושא המקצועי של ממנת. באמת, כמו שאמרה קודם חגית, זה לא רק שעושים קורס ומשחררים, אלא באמת ממשיכים את התהליך, את ההכשרה של השופטים בתוך המערכת. ואנחנו, יש צוות עכשיו שאנחנו מקימים, שיעבור ממש מליגה לליגה, וידגום את המשחקים ואת השיפוט, כי המטרה היא הרמה המקצועית, שתהיה באמת הכי טובה שאפשר. וליצור סטנדרטיזציה מאוד מאוד גבוהה. בין כל הליגות בארץ ובעולם. מוכנה לאיזה טיול בניו יורק, הרבה? אני לא אתנגד באופן עקרוני, גלית. כיוון שעכשיו מוקמת שם הליגה, זה הזמן. ערבה, האקדמיה של ממנת, וממנת פוגשת אותך בעוד מקום במשפחה שלך. ממנת בהחלט, בעקבות הצטרפותי לממנת והיכרותי את כל הדברים המדהימים שהם עושים, נפתח קורס של רישום, ומיד הכנסתי את הבת שלי לשם, שמאוד מאוד נהנית מזה, ומעבר לפן הכספי, היא מרגישה הרבה מחויבות כשהיא מגיעה לעבודה בזה, ובאמת בימי חמישי מדי פעם אתם נפגשים איתה, נכון. היא רשמת בליגה שלכם,
וכאמור עושה את זה באהבה רבה. ילדה רצינית ומקסימה. כן, וכמובן היא גם הצטרפה לקורס הכדורשת נערות שמתקיים בתל אביב, שזה גם להיט, הבנות מאוד מאוד אוהבות את זה, המדריכה מצוינת. חגית עושה עבודה טובה. ובאמת אני מקווה שהיא תמשיך את דרכי. היא מאוד אוהבת כדורשת. תספרי לנו עוד ככה כמה מילים, כיוון שאת באמת משחקת כדורשת כמה שנים כבר, וכשהכרת את מאמנת, אני באמת ככה, ההיכרות של הרבה מאמנת הייתה דרך המפגש שלנו, וזה מדהים שגרים בעיר ובעצם פתאום מגלים כמו שכונה חדשה בה, פתאום רואים דברים שקורים בעיר הזאת, זה כל הזמן מצחיק אותי, זה כמו מחתרת. אנחנו מתחילות איזשהו תהליך, ופתאום זה תופס ככה תאוצה ופרסום, ואנשים מתחילים לדבר על זה. וכשגילית את זה, והבאת בעצם לתוך מאמנת את החברות שלך, את כל החברות שלך, את הקבוצה. איך זה מחבר אותך מאוד? זאת אומרת, איזה מסר אנחנו רוצים להעביר בזה? איזה מסר היית רוצה? אנשים ששומעות ולא שיחקו אף פעם, לא מכירות. את מאמנת. טוב, א', אני באמת הכרתי דבר חדש לחלוטין, דבר מדהים, וזה באמת היה ככה במקרה, במפגש מאוד מאוד מקרי איתך גלית, דרך איזו חברה משותפת שמשחקת במאמנת, ככה תוך שבוע בערך הזמנת אותנו למשחק ניסיון מול הקבוצה שלך, ותוך פחות משבוע, אני חושבת, אמרת לנו, מצאתי לך מקום, מצאתי לך מאמן, מצאתי לך קבוצה, בואו תצטרפו. ואלף, כל המהירות וכל האמצעים שעמדו לרשותכם, זה היה מדהים, כי אנחנו חיפשנו חיפשנו מאמן בתקופה מאוד מאוד ארוכה, ופשוט לא היו לנו את האמצעים ואת את המאגר הזה של מאמנים שיש לכם. וברגע ששינינו את הקבוצה ועברנו למאמן והתחברנו לבנות ממקום אחר בתל אביב, גם בנות שמשחקות כמה שנים, פשוט עשינו איזשהו סוויץ', הבנות חוזרות אליי ואומרות לי, אני במקרה לא הייתי באימון הראשון, אבל הבנות חוזרות אליי ואומרות לי, וואו, דבר שאנחנו 4 שנים לא הצלחנו ללמוד, הצלחנו עם המאמן הספציפי ללמוד בחצי שעה. מעבר לפן הזה, מיד נכנסנו, אני חושבת שזה היה ממש לפני כשנה, ממש לפני פורים, התחיל פרויקט מדהים של משלוחי מנות לקהילה, משלוחי הממנות. הממנות, יפה. אנחנו ממש נכנסנו לקטע הזה, ומאז אנחנו פשוט רואים את העשייה הבלתי נגמרת והמדהימה, שאני חייבת להגיד לכם ש... עד היום אני כל פעם מופתעת מחדש מכל האירועים ומכל הארגונים ומכל התרומות ומכל ה... זה פשוט מדהים ובאמת, זה דבר שמעולם לא הייתי חלק ממנו, ואני יותר ויותר שמחה שהצטרפתי והכרתי את הארגון המדהים הזה שלכם, שהוא פשוט כל כך לטובת הכלל וכל כך לטובת הקהילה. גם שלך עכשיו אהבה. שיש המון המון מעבר לכדורשת. כמובן שיש המון כדורשת, וזה כיף וזה נהדר, ואני רואה גם איך הליגה באופן ספציפי של תל אביב מתפתחת ומגיעה לרמות מטורפות, אבל כי באמת מישהי שלא הייתה מודעת לארגון הזה ולמה שהוא עושה, אני באמת נדהמת מחדש. אנחנו, קודם כל תודה, תודה רבה, ואנחנו ניתן לך להציג את השיר המקסים שבחרת. כן, בלי שום קשר לזה שאני מאוד אוהבת את השיר דרך ארץ השקד. אנחנו עברנו כמה ימים אחרי ט"ו בשבט, אני חושבת שהוא מתאים. הוא פשוט שיר שמספר במעט על ארץ ישראל היפה שלנו, במיוחד בימים כאלה, כשהם לא גשומים, כדאי לצאת ולטייל בארץ, לראות השקדיות פורחות עכשיו. נכון. פשוט תענוג אדיר. תודה רבה, ערבה, תודה על הכל. תודה לכם, בנות, אוהבת אתכם מאוד. וכל מה שאת עושה ביום יום. ותמשיכו בדברים המדהימים שאתם עושים. מבורך. כולנו. אנחנו נעבור לשיר דרך השקד. עמוק בתוך החורף נולד, תינוק הוא לא רועד,
וכשלאור תיזז ממש ברגע זה בחלונו עלו פרחי שקט בחצרו שקט פורח ליד השוקת השבורה והתינוק הרך את חיוכו שלח אל עץ המחולות והשירה דרך ארץ השקד דרך אור ודמה באתי ילד כת רועד באתי גבר חי ובצד אני עומד על ידי נושמת דרך ארץ השקד ארץ אלוהי עמוק עמוק בתוך החורף צחוקם של ילדים עובד והתינוק הרך לילד כתפך ועל ראשו עטרת השקד ועולם שוטף בזוהר תחלוף נשבע השנים הנער הוא אדם נשמת בשר ודם הנער הנשקף בעננים דרך ארץ השקד דרך אור ודמה באתי ילד כת רועד באתי גבר חי ובצד אני עומד על ידי נושמת דרך ארץ השקד ארץ אלוהי עמוק עמוק מתוך החורף מער אפל כבד כבד מדרך הדמעות עלי לך לראות את ארגמן וורד השקד בחץ ערך שקד פורח ליד השוקת השבורה ליד שברי ליבך עומד ומחייך אילן המחולות והשירה דרך ארץ השקד דרך אור ודמה באתי ילד כת רועד באתי גבר חי ובצד אני עומד על ידי נושמת דרך ארץ השקד ארץ אלוהי דרך ארץ השקד דרך אור ודמה באתי ילד כת רועד באתי גבר חי ובצד אני עומד על ידי נושמת דרך ארץ השקד ארץ אלוהי מאוד נחמד פה בין, בין השירים. רגע לפני סיום אני רוצה להזכיר שני אירועים מקסימים שיוצאים לדרך בשישה במרץ, מאמנת יום האישה למען בריאות האישה, זה יוצא בפורים. טורניר. טורניר. משחקים. משחקים, פעילות לילדים, בייביסיטרים לילדים, לקטנים שהאימהות יוכלו לשחק. יש פרסומים בפייסבוק של מאמנת, יש פרסומים באתר, אנא הירשמו, והאירוע הנוסף הוא ב-17 למרץ, גם אני בוחרת. מאמנת כמובן, ברמת הכובש, גם כן טורניר. בטוח אפשר להירשם, לשחק נגד קבוצות חזקות ונגד קבוצות חזקות פחות. יהיו כמה רמות כמובן. אפשר ליצור קבוצות בין עירוניות, פרטים באותם מקומות. ודבר אחרון, הניוזלטר השלישי שלנו. יוצא לדרך. יוצא לדרך, איזו התרגשות. יהיה בניוזלטר סיפורים אישיים, דוגמה של המאמה נטוורקינג, של שחקנית, מכתב מאוד מאוד מרגש שכתבה סמדר פרידמן, מנהלת הכלא, מנהלת פרויקט נווה תרצה, סליחה, סמדר. שרה פרידמן מנהלת את הכלא. לחלוטין, היא מנהלת את הפרויקט. ועוד שלל מידע על הליגה המדהימה ועל כל פועלה. ואנחנו נפרדים כאן. תכף תציגי את השיר שאת בחרת, עידית. עד כאן מאמנת באוויר, תוכנית ליגה ברשת, כיף כל בוקר מחדש.
ועידית, תציגי את השיר שלך. השיר שבחרתי זה שיר שאני מאוד מאוד אוהבת, קוראים לו אהבה לבנת כנף, של יזהר אשדות ומשה לוי, מוקדש באהבה לממנת ולכל מי שאני אוהבת. אז זה כיף. התוכנית בחסות מרכז הפועל, תודה למרכז הפועל על התוכניות החדשות שבאמת שאנחנו משדרים פה, ושיהיה יום טוב, נפגש בשבוע הבא. ביי, להתראות. להתראות. עוד מאמין בה שהיא תבוא, תעלה כמו ונוס מן המים. עוד מאמין בה היא עוד תבוא, כמו יונה תצנח מן השמיים. כי יש עוד אהבה כנה, אהבה לבנת כנף. כן יש עוד אהבה שונה, ואין אני יודע איך ומתי אחי תגיע אליי. עוד מאמין בה שהיא תפרח כמו אילן שתול על פלגי מים. עוד מאמין בה היא עוד תפרח, ואני איתה אשא כנפיים. כי יש עוד אהבה כנה, אהבה לבנת כנף. כן יש עוד אהבה שונה, ואין אני יודע איך ומתי אחי תגיע אליי. כילד רך מחכה לה במאור עיניים. עוד מאמין בה היא לא תשכח, מחכה לא יום ולא יומיים. כי יש עוד אהבה כנה, אהבה לבנת כנה. יש עוד אהבה שונה, ואין אני יודע איך ומתי אחי תגיע אליי.